מצד שני, עוד לא הגיע הזמן למחוק אותם. ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אנחנו צריכים להבין את זה טוב טוב, וככה הקדוש ברוך הוא. בכל אופן, שאנחנו גרים בארץ ישראל, כמה אנחנו צריכים לשמוח, באמת אנחנו שוכחים. רבי אברהם ורב נחמן היה מדי פעם עוצר, אומר, וואי, אני בארץ ישראל. וואי, ברוך השם, אני בארץ ישראל. להזכיר מדי פעם, תודה רבה, ריבונו של עולם, אני בישראל. ריבונו של עולם, זכה אותי לראות את קדושת ישראל. סיפרתי לכם פעם את הסיפור, לא זוכר את השם של הצדיק, אבל הוא היה בחוץ לארץ, בא איזה משולח. אתה יודע מה זה משולח, כן רבי? שליחים תולה. שליחים, מה? נדבות, עושים... לעני ארץ ישראל. אז הוא אמר לו לצדיק הזה, אתם יודעים, תבואו לארץ ישראל, תראו שאפילו האבנים הם כמו יהלומים. אמר דבר כזה, ביום שבת מאיר כל כך הקדושה שזה אפילו אבנים פשוטות מאירות. הגיע לארץ ישראל, עבר שבת, הוא לא רואה, עובר עוד שבת, הוא לא רואה. פתאום הוא פוגש את המשולח שאמר לו, מה תגיד, באת עליי, אני באתי במיוחד לארץ ישראל, ואתה אומר לי. אז הוא, היה לו עזות, לא התבלבל, הוא אומר לו, צריך זכות בשביל לראות מה חשוב, ישר. הוא התכוון בצחוק, גם הוא לא רואה אבנים שהם יהלומים. הוא התכוון לחבב לו ארץ ישראל כמה היא חשובה. אבל הצדיק הזה לקח את זה בתמימות ובפשיטות, לא חשב שזה פה, והתפלל והתבודד, ובאמת זכה. זה התכוון בצחוק. ובאמת הצדיק הזה בסוף כתוב, שהתבודד על זה המון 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 המון, וזכה שיראו לו. האבנים היו מזהירים כמו יהלומים. תראה, זה... יש דבר כזה. טוב, אבל בכל אופן, אז אומר רבנו שהוא היה מאוד משתוקק לחזור עוד פעם לארץ ישראל ולהיקבר בארץ ישראל. הרי מקודם הזכרנו שהוא כבר ראה שהוא הולך להסתלק. אם אני הולך להסתלק, אני אסתלק בארץ ישראל. למה אני אסתלק בחוץ לארץ? להתקבר בארץ ישראל לפחות. אפילו משה רבנו אמר, לא בחיים חיותי, עד לפחות אחר מיתה. יעקב אבינו, לאחר מיתה. יש דבר כזה, אם מי שלא זוכה, לפחות לאחר מיתה. אבל פה אמן, לפחות אני אקבר. מה? אבל הוא מראש ראה שהוא הולך לקבר שם באומן בר מלפני. ההשתוקקויות של בן אדם צריך להיות לעבודת השם יתברך. מה שהשם רוצה הוא יעשה. והנה, לכן, בוא תראה את ההמשך. עוד פעם, העניין, אני צריך להשתוקק. הקדוש ברוך הוא לא רוצה? הוא לא רוצה. בגלל שהוא לא רוצה, אני לא צריך להשתוקק? לא, זה לא הולך ככה. אני לא נכנס לעניינים שלו. הקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא רוצה ואני צריך לעשות מה שאני צריך. הקדוש ברוך הוא תדאגו, הקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא רוצה ומה שהוא צריך לעשות. העניינים שלנו צריכים להשתוקק למצוות. יש מצווה להיות בית ישראל? כן. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה בית ישראל? כן. יש קדושה בית ישראל? כן. אני צריך להשתוקק לקדושה הזאת. כל יציאת מצרים, כל בריאת העולם, כל הוא אומר ארץ ישראל. תסתכל כמה התורה בעצמה מלאה מארץ ישראל. עד כדי כך שיש מצוות מיוחדות רק בארץ ישראל. עוד יותר. רבי חיים, בן אדם מניח תפילין בחוץ לארץ. מניח בן אדם בארץ ישראל, לא אותו שכר. אותו תפילין. אותו מדרגה, אותו שמחה, אותו התלהבות, נגד אותו בן אדם. בארץ ישראל שכר יותר גבוה מאשר בחוץ לארץ. עיקר המצוות זה בארץ ישראל, עיקר המצוות. זה כמו, דומה, זה לא כמו ילד לפני בר מצווה ואחרי בר מצווה. לפני בר מצווה הוא עושה מצוות הילד, אבל הוא עושה מצוות בשביל להתחנך. דומה, כן, לא? כאילו אנחנו עושים מצוות עם כל אלה שבחוץ לארץ עושים מצוות, כדי כשיעברו לארץ ישראל יהיו רגילים לעשות מצוות. חייבים לעשות מצוות גם בחוץ לארץ. בעניין של הקדושה, צריך לשמור על הקדושה שלה. מצד שני, כן, מצד שני. בכל אופן, הממשיך רבנו
אומרת, כל והנציב בערך סימנים קוראים, משהו כזה. אך הוא מתיירא שמה לא יוכל להגיע לשם. אז כבר יותר גרוע. הרי בפעם הראשונה, אוי, איזה מלחמה גדולה, שהסמ"ם הקים עליו מלחמת העולם. מלחמת עצומה. נפוליאון זה מלחמה הראשונה? מלחמת העולם הראשונה? או זה לפני? לפני, זה לא קשור, אבל זה כמו מלחמת העולם. אז זה היה מלחמה מאוד מאוד קשה. זה לכבוש את כל העולם. כן, אז היה מלחמה... אז תסתכל, אבל... אז אם בפעם הראשונה... הוא פגש את רבנו, נכון? קראנו במצע הלום של הרב יורם, הוא מספר שם סיפור שרבי נחמן פגש את נפוליאון. הם נפגשו בכנרת, שהוא היה בארץ ישראל. לא מכיר. לא זה לא כתוב בספרים, אבל הוא הביא את זה. ראית את העלון של רבי ישראל? ראית? שמעתי לזה. בסדר, לא מפריע לנו. לא מפריע לנו. החזיר אותו בתשובה, חיזק אותו. מי יודע? מי יודע מה? הוא אמר עליו שהוא, רבי נחמן אמר עליו שהוא רואה שהוא אדם גדול. הוא אמר לו, לא במעלתך, הוא אמר לו, איך אתה יודע שאני המלך, או מה שאומר לו, כתוב בתורה. וגם נפוליאון, הוא ראה רבי נחמן, שהוא רצה שיהיה היועץ שלו, הוא ראה שהוא בן אדם גדול, אמר לו, הוא רוצה שיהיה היועץ שלי, הוא לא הסכים. והוא אמר לו, נתן לו עצה לחזור לצרפת. כי אז התחילו שם מרד כנגדו, כנגד נפוליאון. הוא אמר לו, אני לא רוצה, הוא אמר לו, אני מעדיף חיים קצרים ומלאי תהילה, מאשר חיים ארוכים ומשעממים. נפוליאון אמר לרבנו. זה הסיפור שהוא מביא שם. אני חושב שרבינו אמר, זה... שעבד קימלוך זה נפוליאון. כן, הוא היה חיים פשוט. נכון? גם בן המלך, ויש כל מיני סיפור מעשיות, הוא מרמז על הרבה דברים. הוא כותב בעלון הזה, הוא הרבה כתב על היכלי התמורות. הוא כתב גם בעניין הזה, הוא כתב... כל העלון הסתובב סביב היכלי התמורות. בגלל זה הביא את הסיפור הזה. כן, עכשיו רבינו קודם כל, הוא חשש בכלל, הוא יוצא, הוא עוזב את אומן, והוא גם לא מגיע לארץ ישראל. כאילו הוא הגיע קבור באיזה... לא פה ולא פה. רבי נפתלי קץ, קבור באיסטנבול, הוא היה בדרכו לארץ ישראל. נו, מי מכיר אותו שמה? אתה בא לאיזה מדינה, רבי דוד ומשה, במרוקו, הוא אשכנזי. והמרוקאים, אשכנזי. והמרוקאים, הם בטוחים שהם הוא מרוקאי, כן? כמו אברהם חצירה, לא יודע, כמו הרב פינטו, כמו... רבי דוד ומשה, ברוך השם לא כתבו את השם אשכנזי. לא היו עושים עם... הוא היה משולח של ארץ ישראל. הגיע למרוקו ונפתח. ובאמת הוא היה צדיק מאוד גדול. הנה צריך לשבור את אשכנזי ספרדי. אבל רבנו חשש מהדבר הזה. אני אלך, יקבר. מי יודע איפה אפילו. הוא עולה באיזה כפר שאף אחד לא מכיר אותי. לא אכפת לו שלא יכירו אותו. רבנו לא צריך פרסום. אבל הוא ידע שאני צריך לתקן. אני צריך לעזור לעם ישראל. מה הוא אמר? גם אם יסתלק שם, לא יבואו אנשים על קברו, ולא יהיה להם עסק ועובדה עם קברו. הרי הוא יודע, איפה שהוא יקבר, הוא מתקן נשמות, כל מיני נשמה שתבוא, כמו שרבנו הבטיח. מי שיבוא על קברו, תן פרוטה לצדקה, ויגיד תיקון הכללי, אפילו שעצמו וקבו בשעה ויוציא אותו משאול תחתיות ויעשה לו טובה נצחית. איזה הבטחה עצומה. ואיפה ההבטחה הזאת? אף אחד לא ידע ממנה. הוא יקבר באיזה חור שאף אחד לא יודע ממנו. ולאף אחד לא יהיה שום עסק. רבנו רצה לתקן. אז גם זה אמר. אמר בזו הלשון, תזר, אבל כשישקע במדינתנו ברומא, נכון, בוודאי נבוא על קברו ללמוד ולהתפלל שם ויהיה לו שעשועים ותענוג גדול מזה. חוץ מהתיקונים.
חוץ מהתיקון של התיקון הכללי והפרוטה לצדקה והתבודדות. אבל עצם זה שיבואו ויגיד, זה יגיד פרק תהילים, זה יגיד איזה משניה, זה יגיד איזה דיבור, זה יגיד איזה וידוי, וזה, מכל זה רבנו יעשה דברים, יהיה לו תענוג מזה. למה? ומה תענוג? שהוא לוקח את כל הניצוצות האלה, את כל הדיבורים, את תורה ותפילה ובחיות והכל, ומעלה את זה לפי שצריך לעלות ועושה תיקונים עצומים. אתם אומרים, הנה, פה רבנו טיפה גילה למה. חושבים, לא. היום אנשים בלי שכל, באמת, אבל בלי שכל לגמרי, חושבים לבוא, לקחת אותו. מה, הוא לא יודע לקחת את עצמו? אם הוא היה רוצה, הוא לא היה יכול. אבל אתה רואה שבמפורש, איך אפשר ללכת? איך אתה קורא לעצמך ברסלב? איך? ראיתם כמה דברים אנשים קוראים לעצמם ברסלב, ועושים דברים נגד רבנו, אבל נגד! מה, איך אתה יכול לקרוא לעצמם? לא, זה רבנו רצה, זה לטובתו, זה טובתנו, שיהיה קבור פה שיהיה קבור פה. איך אתה יכול להוציא שיחות של רבנו, לעקור אותם? איך? איך אפשר שבן אדם יהיה כל כך מטומטם? ללכת נגד הרב שלך ולהגיד אני הרב שלו, הוא הרב שלי. מה הרב שלך? מה הרב שלך? שאתה הולך נגדו, אתה מבזר אותו? מה ביזיון? שאתה הופך הפוך ממנו? רבנו אמר ללכת עם פאות מסולסלות יפה, מסודרות. איך אתה הולך עם פאות פרועות, רבי חיים? אני מדבר על אלה שקוראים לעצמם חסידי ברסלב, בכוונה, ככה, מפזרים. הרב, זה כתוב בפירוש, כי שמעתי איזה מישהו שאומר לא, אמר ללכת קדימה, מפות קדימה, ככה. לגבי מסודרות לא, זה היה, אבל לא אומר. זה כתוב בפירוש. רבנו, למדנו פה, קראנו, מפורש. איזה שעשועים גדולים יש שבן אדם מסלסל בפאות, איזה שעשועים גדולים יש בעולמות העליונים. רבנו כתוב מפורש שלפני שהיה יוצא בחוץ היה מרטיב את ידיו ומסדר את הפאות שיהיה מסודר. רבנו בעצמו הלך מסודר מפאות מסולסלות, קודם כל, לא כתוב, בסדר? אבל רבנו הלך עם פאות מסולסלות, מסודרות, רבי נתן כנ"ל. רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, גינדין, הוא אומר את המילה ביידיש, שזה הפירוש המילה בלשון הקודש, מסולסל. אז גם בשיחות הר"ן, גם בליקוטי מוהר"ן, גם רבנו בעצמו מסופר שהוא היה עושה את זה. מי יכול להגיד הפוך? לעשן. בנו מה מפורש? לא לעשן. מה אתה מעשן? מה אתה מעשן? לא וכן ומה, אין כלום. אתה לא יכול לעשות הפוך. אם אחד קשה לו, מתבודד כל יום על זה, מבקש, מתחנן, לא שהוא עושה את זה ובציון של רבנו. ראית רבנו? ראש השנה, ובציון אתה לא יכול להתאפק. לך 100 מטר, לך לבית שלך, תעשן שמה, לך איזה יער, לך שמה, לך לנהר, תעשן, מה אני אעשה? אתה לא יכול להתאפק. בתוך הסביבה של רבנו, שלא יראו אותך, תתבייש. מעשנים שמה, לפני? לא יודע איפה, מעשנים. רבי חיים, מעשנים או לא? לא, בתוך מגיעת הציון. זה בית כנסת הרגע. לא, כשבאים 50,000 אנשים, כל זה ציון. ציון הוא מגיע... אתה מתכוון גם בחוץ. כל החצר, מסביב, הכל. הכל מלא. עכשיו, כל זה נקרא, כל ההר, נהיה מלא אנשים שם. הכל זה נקרא, אתה בא לציון. וכן אני בכלל מגיע לציון בראש השנה, בכלל לא מגיע. תדמיין לעצמך,
אפילו 10,000 אנשים, לא 50,000, 10,000 אנשים, מי יכול להגיע? אני בכלל לא, אני אפילו לא מנסה, לא נדחף אפילו, שבאיזה פינה, אפילו רחוק. השנה עשו משהו יפה. איזה שנה? השנה. ראש השנה. שמה, כאילו. כן? עשו גדר, כאילו, קראו לה... לאיפה גדר? עשו כמו... חוט כזה, חוט. נו. ואז כולם עוברים פה ממש, הם עוברים ונוגעים, כאילו ממש. מתי? באיזה שעה? באיזה יום? בערב שבת זה היום משעה 3 משהו כזה. בערב חג. ערב חג. מבפנים או מבחוץ זה היה? בתוך הציון. בתוך הציון הפנימי או מבחוץ? לא, מבחוץ. לא איפה בית כנסת. איפה שמום סליחות. בחוץ. עשו כמו מחיצה כזאת, ועברו 2, כאילו כל אחד יעשה נגיעה ויעבור, כאילו ממש. רכבת כזאת. זה עשו. יפה. פעם הייתה, מתחלצים ודחיפות ו... לא, אבל לא יודע יותר, איך תופס את התיקון הכללי, שם אותו על הציון, לא זז. נכון. לא זז, אז הוא צריך לקרוא כל התפילה, ויש כשתבש מולד, גם התפילה שוכת תיקון הכללי. ואחרי, אין בעיה, וגם התפילה, אין בעיה, זה תבוא כל השנה, תשב שעתיים, כל השנה אין בעיה, כל השנה, אף לא מפוע לך. יש אנשים ככה, לא, ברוך השם, הראש לא לימד אותנו ככה, אמר תעמוד בצד, רבנו בדיוק כמו פה, הוא גם פה, לא צריך לדחוף אף אחד. וגם הוא ביקש מאיתנו, אדמו"ר הגיע, זוזו, הרב הגיע, זוזו. הוא לא רוצה, תעזבו אותי. אם בן אדם מעצמו מבין שלתת כבוד לרב, אז שיזוז. אם לא, אל ת... כמה פעמים היה מטריה. אני כזה סיפור מאוד מעניין. הוא היה הולך עם המאבטחים שלו. לא, מה פתאום? מאבטחים? תלמידים, אנחנו הולכים איתו, לא מאבטחים. זה לא מאבטחים. אנחנו הולכים עם הרב. זה לא... להבטיח אותו. אז הרב ברלנד. היה מאבטחים רוסים. הרב ברלנד, משהו אחר. זה סיפור, עזוב. אבל היה סיפור מאוד. לראש השנה אחד עמד על כיסא פלסטיק, התחיל לצעוק על מהראש. בציון של רבנו. כאילו רוצה כבוד וככה. לא עובר, באמצע הוא מדבר, בום, נשבר הכיסא, נפל. אבל לפחות היה לו שכל, לא יודע אם באותו זמן או אחר כך, אני זוכר, לא זוכר את זה בדיוק, אבל לבקש סליחה. הבין, במקום, הוא הבין שהוא... אתה מבין, אתה אומר מאבטחים, מה מאבטחים? ואף אחד לא נגע בו. מה אתה צועק על הרב שלי, אני אגמור אותך. זה לא דרך להרביץ, מה אתה להרביץ? ידיים ידי עשיו, לא מרביץ. אם ירביץ לי, אני לא אמור איזה טמבל. אם יש לי כוח, אם אין לי כוח, אתה תברח. אבל יש לך כוח? תשבור לו את הידיים ואת הרגליים. רבי חיים, אם הוא בא להרביץ. אם הוא לא בא להרביץ. לא, דווקא אתמול שיפצתי לא דיבר. זה דבר... תמיד מדברים על צדיקים בציון של רבנו, אין לך מה לעשות, לבזות צדיק, אפילו יהודי פשוט, הכי פשוט בעולם, לבזות אותו, לצעוק עליו בפני כולם, לעמוד על כיסא שכולם ישמעו, מה אתה הולך להגיד? אתה מדבר, אתה הולך לרבנו, יש לך יראת שמיים, אתה בציון של רבנו, אתה ברסלב, אתה מבין שצריך קצת שכל אם ניקח מהצדיק. רואים רבנו אמר, התלמיד זה החותמת, הרב אתה לא יודע מי הוא, בוא תראה מי התלמיד, נראה איך אתה מתנהג, בוא תראה איך התלמיד הזה, בוא תראה איך זה מתנהג, בוא תראה איך כולם מסולסלים מהפאות, נקיים, רבנו אמר שלא יהיה כתם, לא יהיה רבב, בוא נראה מה אתה ברסלב. בוא, קודם כל, רבנו אומר בספר המידות, מי שאוהב את הצדיק, צריך לדאוג שלא יצא שם רע על הצדיק, על ידך. רבנו אומר בספר המידות, אתה אוהב את הצדיק? מה יגידו? תראה איך נראה ברסלב. אז סימן שאתה לא אוהב את הצדיק. אתה לא אוהב את זה. אם אני אוהב את הצדיק, כולם יגידו, או ישראל אשר בך יתפאר, איזה עדינות. איזה דיבורים, איזה התחזקות, איזה נקיות.
במקום להגיד, כל חסיד ברסלב, אין לו שלום בית, בורח מאשתו, כל מיני דיבורים. יש משהו שהרבה מהאנשים... הוא מאותו, מחילה מכבודכם שנייה אחת, שנשים סימניה, הוא מאותו. כן. שמי שמתקרב לברסלב, החבר'ה שרק מתקרבים, אתם לא מתנהגים כמו שחסיד ברסלב צריך להתנהג, אתה יודע. ואז הם רוצים באמת שם ש... אם יש לו צדיק. זה לפי הצדיק שמלמד אותו. מי הצדיק שמלמד אותו? לא, כן, הרבה אנשים שבאים לאומן, שהם... הרבה. מי הצדיק שלהם? אולי אפילו... לא רוצה להגיד שמו, אל תגיד שמו. לא רוצה שמו. כן, אולי אפילו אין להם. עוד יותר גרוע בכלל. באים רק לרבי נחמן, כי רוצים רבי נחמן הבטיח, באים רוצים את ההבטחה, רוצים את זה משהו אחר. זה משהו אחר. הוא לא חסיד ברסלב, אני לא מדבר מי שלא חסיד ברסלב. הוא בא רק בשביל ההבטחה. אבל הם רוצים שם רע, סתם. רגע. מראים לך ציונים של מטוסים מלוכלכים, כן, חסידי ברסלב. מראים לך אנשים שהולכים עושים שטויות. לא, בסדר, עזוב. אתה אומר, יש אנשים באמת שהם באים לראש השנה, הם לא חסידי ברסלב, הם רוצים הבטחה. טוב מאוד. אבל הם רוצים שם רע לחסידי ברסלב. לא נורא. זה לא נורא. זה לא מפריע, זה לא קשור. זה לא קשור, אני מדבר לך חסיד ברסלב, כל השנה. האם שאתה חסיד ברסלב כל השנה, אז איך אתה מתנהג? זה חשוב מאוד. אבל בשביל זה צריך גם צדיק, שידריך אותך. רבינו אומר, רבי נתן מלא ליקוט הלכות, מלא. שצריך בכל דור, לא מספיק הצדיק שהיה, גם צדיק בכל דור. צדיק, רב אחד אמר, הברכות של ההפטרה, צדיק בכל הדורות. מה זה צדיק? זה מדבר על הקדוש ברוך הוא, אבל הוא מרמז על זה. צדיק בכל הדורות, גם בדור שלך, אתה צריך להתקרב לצדיק. אני מקורב לרבנו. כן, רבנו. אבל רבנו אמר שהצדיק משאיר תלמידים, ותלמידים, משאיר תלמידים, שהם הראש בית, שהם מדריכים. תחפש אותו. כן, אנחנו בסייעתא דשמיא בתורה כ"ט, כי כל הלב נונית נמשך מן המוח. כל הלב נונית נמשך מהמוח, באמצע בדף 80, באמצע הטור הימני. מצאת רבי חיים? פה איפשהו. כי הלב נונית נמשך מן המוח, בחינת ונוזלים מן לבנון, מן ליבונה דמוחה, ככה אומר הזוהר הקדוש, ליבונה דמוח. ליבון מהמוח, הלבנונית הזאת יוצא מהמוח. ועל ידי תיקון כלליות הגידין נתרום בממוחין, בבחינת כנשר יאיר קינו. על ידי שבן אדם מזכך את המוח שלו, העיקר זה לזכך את המוח שלו. ורבנו אומר, איך מזככים את המוח? איך מזככים את תיקון הברית? על ידי התבודדות, ורק על ידי התבודדות מזכך את המוח. כל התבודדות ועוד התבודדות, אם בן אדם מתבודד המון, היה לו מוח מזוכח מאוד, היה מתפלל בהתלהבות ובריכוז עצום, שהיה מקשר הדיבור למחשבה. אתה חונה לאדם דעת, אתה מבקש דעת, שים לב מה אתה אומר. השיבנו אבינו, שים לב, אני רוצה לעשות בתשובה. רפאנו, כוון, באמת רפאנו, ברך עלינו, שפע לפסח, שלא יהיה שום ויכוח, שפע לילדים, לנכדים, לכולם, כל אחד לפי מישהי. וניתן כבך דפסחה וכמות עצומה, אדרבה, תן לי שפע ואני אתן. אבל איך בן אדם זוכה? רבנו אומר בדיוק הפוך. כל המחשבות באים לאדם בזמן, אני צריך ללכת למוסך, אני צריך ללכת את זה, לעשות קניות, ושתי אומרים, הופ, ככה עובר כל התפילה. בן אדם ישים לב על הדבר הזה. אבל איך מזככים את המוח? על ידי התבודדות, כל התבודדות והתבודדות. זה מה שפה רבנו אומר, תיקון הברית, תיקון המוח, לבנוניות המוח. שיהיה מוח זך ונקי, שיהיה מוח דבוק בקדוש ברוך הוא, שיהיה מוח שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא, שכל דיבור ודיבור פועל. ביקשתי לא עזר. הנה עוד פעם ביקשתי לא עזר. הנה עוד פעם ביקשתי לא עזר. לא, זה יצאות של הסמך מם, זה יצאות של היצר הרע, זה בלבולים שהוא מבלבל אותך, לא נכון. כל דיבור ודיבור אומר לנו רבנו נתקבל. מה הקדוש ברוך הוא עם הדיבור? לא מעניין אותך, אתה תעשה את התפקיד שלך.
הקדוש ברוך הוא יעשה את התפקיד שלו, אל תדאג, זה לא מעניין אותך. אני צריך לתת מלא דיבורים, מלא דיבורים. יעשה את הפעולה שצריך לעשות את הפעולה. אין, הזוהר הקדוש אומר עוד יותר, לת רעתה תביד דתאביד. אין אפילו רצון טוב שהולך לאיבוד. לא עשית כלום. כמה פעמים אמרתי, יושב במיטה רוצה להניח תפילין, לא הניח. אני רוצה לקום שחרית, אבל לא קם. היה לך רצון? זה לא הלך לאיבוד. מה זה לא? מה זה עזר? זה כמו אחד אומר, אני רוצה $1,000,000. נו, מה זה עזר לי? יש לי $1,000,000. כאילו, מה זה? לא. רבנו אומר לא ככה. הנה כתוב בזוהר. הזוהר הקדוש אומר את זה במפורש. אין דבר כזה, זה הולך לאיבוד. ואפילו אומרים, נכון, יש מקומות שכתוב שהתפילה נשרפת, כן? כאילו הלכה לאיבוד. רבנו אמר, העשן עושה פעולה. אתה זוכר, היה כמה פעמים כתב רבנו כמה דברים, אתה מכיר? היה כותב, והיה חכה ישורף, יש עולמות שניזונים מהעשן הזה. מה אכפת לך אתה? הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה. אבל הנה, זה לא. אני לא יודע שום דבר, לא מעניין אותי שום דבר. מעניין אותי מה אני צריך לעשות. מה אתה רוצה לעשות מהקדוש ברוך הוא? אתה צריך מה הקדוש ברוך הוא רוצה? זה המוח, שיהיה לך מוח נקי. קודם כל, מה זה המוח נקי? שהמוח דבוק בקדוש ברוך הוא, אני יודע, פה הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שומע אותי, והקדוש ברוך הוא רוצה לתת לי, ולאט לאט, כמו שרבינו כתב בליטורי מורן, בהתחלה, בתורה ב', שיש עננים דמיחסין עננין, וזה על ידי ההתבודדות, עד שרבינו שמה כותב שזוכה את כל 4 עולמות, עם הכתרים, פסה, מה, גן, כסה, קנה, נכון? תורה ב', איך זוכים? רבינו אומר, על ידי כל דיבור ודיבור, המוח מזדכך, עד כדי כך אם בן אדם ממשיך וחזק בזה ובכמויות, זוכה פתאום רואה שמות הוויה ברוך הוא מול עיניו, שומע גילויים, רואה גילויים, עוד דרגות. אם בן אדם מתעקש וממלא את מלא, אבל בן אדם יגיד, אפילו מלא מתחיל מאחד, גם 24 שעות מתחיל משנייה, מדקה, דקה ועוד דקה, שנייה ועוד שנייה, נכון? ככה הולך השעון. תמיד. אנחנו צריכים להחדיר בעצמנו, זה נקרא לבלינות המוח. המוח צריך להיות נקי. כמה שהוא יהיה נקי, אבל לפחות אני יהיה נקי בנושא שאני צריך להתבודד, אני צריך להגיד כל תפילה, וכל תפילה מתקבלת, כל תפילה נשמעת, ונעשה מה שנעשה. זה הלבנונית ההתחלתית. אחר כך יש עוד, זה כמו מבחינת ביסה, עוד ועוד ועוד, עד שמתלבן לגמרי. יש לבן מלוכלך, נכון, בצבע, יש לבן בהיר, יש לבן מת, יש לבן זוהר, יש גוונים אפילו בלבן הזה. אז גם לבנינות הדמוחה, יש לנו מה לעשות. אבל מה העיקר? מה העיקר אצל רבנו? למדת היום שולחן ערוך? אתה חסיד ברסלב. אם התבודדת היום, אתה חסיד ברסלב. זה 2 יסודות. אם לא למדת שולחן ערוך והיום לא התבודדת, היום אתה לא חסיד ברסלב. זה מינימום. בן אדם כל יום צריך לפתוח שולחן ערוך. עד עכשיו פסח, כמה כל כך הרבה הלכות. לא, מה זה משנה? יש כתוב, אני נקרא בהגדה, מה עושים, בסדר, אתה רוצה ככה, תעשה ככה. רבנו לא אמר לנו ככה. רבנו, אתה חסיד ברסלב? כן. תלמד הלכות עכשיו, פסח. זה אריזל אומר, מי ששומע את עצמו אפילו ממשהו חמד בפסח, זוכה שהקדוש ברוך הוא שומר אותו שלא יחטא. זה נפלא ביותר. מוסיף ואומר, מה הכוונה? הכוונה שבן אדם שמח כל הפסח שאני לא אוכל חמץ. מה עשיתי? לא יודע. אני שמח שאני לא אוכל חמץ. כי הלבנונית נמשך מן המוח. הכל מתחיל מן המוח. איפה המוח של הבן אדם? בינת ונוזלים מלבנון מליבונה דמוחה ועל ידי תיקון כלליות הגידין. הרי שמהמוח עבר בכל, אז זה כלליות כל הגידין. נתרומם המוחין.
המוח משפיע, והגידים משפיעים בחזרה למוח. זה מה שרבנו פעם אמר, איפה ההתחלה, איפה הסוף? פעם אתה אומר זה מהמוח, פעם אתה אומר תיקון הגידים, והגידים משפיעים על המוח, אבל בשביל שלגידים יהיה תיקון צריך לבוא מהמוח. רואים שצריך, זה כמו גלגל. לא ראי זה כראי זה, ולא ראי זה כראי זה. בבחינת כנשר יעיר קינו, כנשר יעיר קינו, נשרה דה רוחה, שהוא כלליות הגידין, בבחינת ולא כמה עוד רוח באיש. איך זה אני לא יודע. נשרה דרוחה, שהוא כלליות הגידים. ככה אומר הזוהר, אני לא יודע מה להגיד. נשרה דרוחה, הנשר זה הרוח, שהוא כלליות הגידים, בבחינת ולא כמה עוד רוח באיש, שזה סובב על תיקון הברית. כן? אבל למה, לא יודע למה זוהר אומר. רפה עם רוח, זה בתיקונים נראה. כן, אבל מה הקשר? יש. נשר עושה אחר ברוח. משהו יהיה בימין, נשר בשמאל, נשר בזה. אבל רואים, כך אומר זוהר. אני לא יודע להסביר. אבל קודם כל שנבין, לפחות, פה לא נצא מבולבלים. ככה אומר, נשרה דרוחה. אז הוא אומר, כנשר יעיר קינו, אז כאילו הרוח, שהוא כלליות הגידין, בחינת ולא כמה עוד רוח באיש, שלא יהיה לו עוד רוח באיש, כאילו כביכול לא יהיה לו כוח. יעיר. לפני זה היה הרוח של הקליפה, לפני הקליפה זה כביכול שולטת. התהליך מתחיל שלב שלב, קודם כל נשר, זה בחינת רוח, זה בחינת רוח טובה, אבל כאילו, מה שהוא מנסה לרמוז זה בחינת יותר מוחין, כאילו, מה אומר, הרי מוחין למעשה גם הם של הקליפה קודם כל. אבל מילה אחת, מה זה, אם אפשר להסביר, אני אשמח.